חברים, היום אנחנו נכין מתנה. אוקיי, דבר ראשון, אנחנו לוקחים את הצבע שרצינו לקופסה. במקרה שלי זה צהוב. ועוד צבע לחוט. רק שנייה. זה צבע עקוף, זה לא צבע לבן, רק למי שרוצה. מספר 43. והצהוב הוא מספר 10. אם אני זוכרת, כן. אוקיי. דבר ראשון, אנחנו חותכים את הצבע של הקופסה, הופכים אותו לריבוע, מי שרוצה אפשר גם מלבן, גם ריבוע, זה לא כזה משנה, העיקר שיצא בסוף מתנה. אבל אני אוהבת לעשות מלבן, לדעתי זה יותר אמין. הנה ככה. עכשיו אנחנו לוקחים את הצבע, חותכים ממנו חתיכה ממש קטנה, לא חייב גדולה. רק שנייה. אוקיי. תלושו את זה הכי שאתם יכולים, ועושים אותו נחש דק, אבל דק. אוקיי, ככה זה יוצא, אבל זאת רק חתיכה קטנה ממה שיצא. זה עוד מה שיצא, אבל אני לא צריכה את זה. אוקיי, עכשיו נחתוך עוד חתיכה קטנה. ונעטוף אותה ככה. ואותו דבר גם בצד השני. הנה. עכשיו תעתקו קצת כדי שזה לא יהיה בולט מדי. אלא אם כן אתם רוצים שזה יהיה בולט. אוקיי, עכשיו תחתכו חתיכה יותר קטנה. תהפכו אותה לחצי אליפסה. ותלבישו אותה ככה. עוד אחד אותו דבר.
אוקיי. אוי, לא יצא אני יודע מה, אבל יאללה, לא נורא שיהיה. רגע. הנה, ככה, אני שיפרתי את זה קצת. ועכשיו אנחנו חותכים שתי רצועות פיצקיות. אבל קטנות, ומדביקים אותם בתוך הקשר שיצא. הנה, וזאת המתנה שיצאה לנו. תודה שצפיתם בי. ניפגש בפרק הבא אם אתם תצפו. אז ביי.